והחי ייתן אל ליבו. רבותיי, תסתכלו, כל העולם במיצר. ארצות הברית סגרה כבר את הטיסות שלה גם כן. כל העולם, זה מטורף, זה מטורף. זה משהו שאי אפשר להכיל אותו בשכל בכלל. אף אחד לא יודע מתי זה ייגמר, איך זה ייגמר. אף אחד לא יודע שום דבר. העתיד נעלם. אבל לאלוקים פתרונים. יש שם אבא גדול בשמיים, שהוא מושך בחוטים. מתי שהוא אמר למכה לבוא היא באה, מתי שהוא אומר לה ללכת ללכת, כמו שהגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה. חולאים רעים ונאמנים. אומרת, אמרה, רעים אני מבין, מה זה נאמנים? רעים בשליחותם? השליחות היא רעה. היא רעה, היא עושה רע לאותו אחד שקיבל את השליחות. אבל הם נאמנים לשולחיהם, הם נאמנים למי ששלח אותם. מה זה? אומרת הגמרא, הוא אמר להם באיזה יום להיכנס, באיזה שעה להיכנס, באיזה יום לצאת ובאיזה שעה לצאת. זאת אומרת, באותו שנייה שזה היה אמור לצאת, זה אותו שנייה, אפילו שנייה אחרי זה, זה לא יישאר, זה פשוט יצא וילך. כמו שזה בא, ככה זה ייעלם. השאלה, מה יקרה כאן? מי יישאר ומי לא? רק הוא יודע. אבל אנחנו כן גם יכולים לדעת.